שלום, כאן דני בן יצחק מהאתר בניגור.tv. אנו ממשיכים ללמוד לשאלון 802 מספר של משרד החינוך, מאגר שאלות במתמטיקה. הגענו לתרגיל 18, אנחנו לקראת הסוף. עמוד 10, גליה, שימי לב, התרגיל הוא כזה. נתונות שתי הפונקציות y שווה לחצי כפול בסוגריים x ועוד 3 בריבוע ואז פחות 2, ו-y שווה למינוס x בריבוע מינוס 6x מינוס 11. א', התאימו לכל גרף את הפונקציה המתאימה לו. נמקו. אז קודם כל, מה שאני שם לב זה שהפונקציה הראשונה היא פונקציה של פרבולה ישרה, כי אם אני אפתח סוגריים אני אקבל חצי x בריבוע, והפונקציה השנייה, המקדם של ה-x בריבוע הוא מינוס 1. אז אני אכתוב הפונקציה y שווה לחצי סוגריים x ועוד 3 סקור סוגריים בריבוע מינוס 2 מתאימה לפרבולה ישרה. פרבולה ישרה נראית כך. אני יודע שבסלנג אתם אומרים שהיא מחייכת. בני גורן לא אוהב שאני אומר מחייכת, אבל תלמידי 3 יחידות אומרים מחייכת ובוכה, אז אני מזכיר לכם שהכוונה היא לפרבולה ישרה, כי אנחנו יודעים שה-a שלנו, המקדם כאן, הוא פשוט חצי, והוא גדול מ-0. אוקיי? אז אם זה מתאים לפרבולה ישרה, אז זה מתאים לגרף 1. כלומר, הפונקציה מתאימה לגרף 1. עכשיו, הפונקציה השנייה שלנו, הפונקציה y שווה למינוס x בריבוע מינוס 6x מינוס 11, מתאימה לפרבולה הפוכה, ושימו לב, לא לכתוב בוכה, אלא הפוכה. ככה, כי ה-a שלנו, המקדם של x בריבוע הוא מינוס 1, והוא ערך שלילי. כלומר, הפונקציה מתאימה לגרף 2. גלי, אני מציע לך לבדוק שאת באמת הבנת את הנושאים האלו. גם שאר הצופים, אם יש לכם שאלות, אתם מוזמנים להגיב לשאול. סעיף ב', הראו כי לשתי הפרבולות יש נקודה משותפת אחת בלבד. מיצו את שיעוריה, והראו שנקודה זו היא נקודת קודקוד הפרבולה. אז קודם כל אני אומר, אשווה את המשוואות של הפרבולות ואקבל. בואי נסכל. יש לנו כאן חצי סוגריים x ועוד 3 בריבוע פחות 2 שווה למינוס x בריבוע מינוס 6x מינוס 11. אז כאן צריך לפתוח סוגריים בזהירות. אני למעשה, מה שהייתי עושה כאן, ואני מקווה שאתם לא תתבלבלו, אם מישהו מבלבל אותו העניין הזה, אז שיכתוב לי בבקשה בתגובות, אני אכפול פה ב-2, שימו לב, כדי להיפטר מהשבר הזה. ואז מאוד חשוב להבין שחצי כפול 2 זה פשוט 1, זה נעלם. פה בעצם 2 חלקי 2 אני אמור לכפול ב-1, פה אני כופל ב-2, וגם כל אחד מהביטויים כאן אני גם אצטרך לכפול ב-2, אז אני כותב רק בקיצור פעם אחת. אוקיי? 1 כפול 1 זה 1, נשארתי רק עם x ועוד 3, סוגריים בריבוע, פחות 2 כפול 2 זה 4, שווה למינוס 2x בריבוע, מינוס 12x, ומינוס 22, לא לשכוח, כפלתי כל אחד מהם. מי שזה מבלבל אותו ככה בעל פה, שיכתוב ככה ממש. אוקיי? ואז בואו נראה מה יש לנו כאן. יש לי x בריבוע ועוד 6x ועוד 9,
פחות 4 שווה למינוס 2x בריבוע מינוס 12x מינוס 22, ונעביר הכל לאגף שמאל. אז x בריבוע ועוד 2x בריבוע זה 3x בריבוע, 6x ועוד 12x זה פלוס 18x, 9 פחות 4 זה 5, ועוד 22 זה 27. גליה, מאוד חשוב לשים לב שכאן אנחנו יכולים לחלק את המשוואה ב-3 ולקבל x בריבוע ועוד 6x ועוד 9 שווה ל-0. ושוב, אנחנו צריכים לזהות שיש לנו כאן כפל מקוצר. הפירוק יהיה x ועוד 3 בסוגריים בריבוע. מי שעדיין לא שולט בזה, הוא יכול לפתור בעזרת נוסחת השורשים. בתוך השורש יהיה לנו 0, ואז אני פשוט כותב מינוס 6 חלקי 2 ומקבל מינוס 3. גם כאן אנחנו מקבלים פשוט x שווה מינוס 3, כי זה מה שמאפס לנו את הביטוי בסוגריים. שימי לב, מצאנו את ה-x, לא מצאנו עדיין את ה-y. כדי למצוא את ה-y אני יכול להציב באחת המשוואות. עכשיו, כדאי להציב במשוואה הראשונה, שימי לב שזו הצגה שהיום לפחות בחטיבות הביניים מזהים ממנה ישירות מה הקודקוד. זה אומר, מה שמאפס לנו כאן שזה מינוס 3, פסיק המינוס 2 הזה, זה הקודקוד. זאת אומרת, הנקודה הזאת, אני מיד זיהיתי שזה מינוס 3 פסיק מינוס 2. בואו נראה למה זה כך. במקום ה-x אני כותב מינוס 3, ואז ועוד 3 שהיה לנו בנוסחה, סגור סוגריים בריבוע. שימי לב, במקום x כתבתי מינוס 3, ואז יש לי פה עוד מינוס 2. אז בעצם כל הביטוי הראשון מתאפס, ואז יש לי מינוס 2, וקיבלתי מינוס 2, ואז חזרנו לטענה שלי שהנקודה היא מינוס 3 פסיק מינוס 2. נקודת ההשקה, או נקודת המפגש. אוקיי, ועכשיו מה שכתבו לנו זה, הראו שנקודה זו היא נקודת קודקוד הפרבולה. אוקיי, אז קודם כל אני אכתוב, ברור שהנקודה מינוס 3 מינוס 2 היא קודקוד הפרבולה y שווה לחצי x ועוד 3 בסוגריים בריבוע פחות 2, מכיוון שההצגה היא קנונית, ככה זה נקרא, קנונית. אוקיי? באופן כללי, אגב, זה בדרך כלל, יש כל מיני סימונים, אבל נניח אמור להיות לכם x פחות נניח p בריבוע ועוד k, ואז הקודקוד הוא יהיה ב-p פסיק k. אני כותב את זה וחשוב שתנסי לכתוב. מי שזה לא ברור לו, הוא יכול להסתכל כאן על החלק פה במשוואה הזו. בעצם אנחנו מקבלים שהביטוי הזה, יש לנו כאן חצי, רק תזכרו שביטלתי אותו. אנחנו יכולים לפתוח את הסוגריים כמו שפתחתי, ולזכור שאת הביטוי הראשון אנחנו נצטרך לכפול בחצי, ואחרי פישוט אתם תקבלו איזה משוואה. אני לא הגעתי למשוואה הזו, אז לשים לב ולא להתבלבל, אבל אפשר לפתור בדרך הרגילה על ידי פתיחת סוגריים, יהיה לנו חצי x בריבוע, ועוד 6x כפול חצי זה ועוד 3x, ועוד 9 כפול חצי זה ועוד 4.5, ואז פחות 2, ואז לפתור בעזרת הדרך הרגילה, שאני אראה לכם עכשיו בסעיף הבא. נכתוב, הקודקוד של הפרבולה השנייה, אז כזכור זה יהיה x קודקוד שווה למינוס b חלקי 2a, אז מינוס b זה בעצם 6, ואז חלקי מינוס 2.
ברגע שמצאתי את ה-X, אז ברור לי שה-Y יהיה אותו דבר. וברור, כעת נכתוב אפילו קודם כל, וזה מיד גורר, שה-Y של הקודקוד שווה למינוס 2. אין צורך לפתור שוב, כי פתרנו בעצם קודם את הנקודת מפגש שלהם, ומצאנו ששיעור ה-X הוא מינוס 3. וברור כעת שהנקודה שמצאנו היא קודקוד הפרבולות. אוקיי, על הסיב ג' מיצו את תחומי העלייה של הפרבולה 1. אז שימי לב גליה שכאן אנחנו בעצם בחלק הזה, בענף השמאלי, בפרבולה ישרה, אנחנו בעצם יורדים, ואחר כך אנחנו בעצם עולים. אם אני יודע שכאן יש לי בעצם מינוס 3, אז הפונקציה עולה החל מ-x שווה מינוס 3. אז זה אומר ג', תחום העלייה המבוקש, זה x גדול ממינוס 3. ובסעיף ד', מצאו את תחומי הירידה של פרבולה 2. אז אני רואה בפרבולה הפוכה, קודם עולה ואחר כך יורדת. אז אם אנחנו מחפשים את הירידה, זה בדיוק אותו דבר, זה כל ה-x'ים שגדולים ממינוס 3. תחום הירידה המבוקש זה גם x גדול ממינוס 3. זהו. קחי כמה שניות, עברי לאט לאט על התרגיל, ודאי שהכל ברור כעת. גם שאר הצופים, אם יש שאלות, אתם מוזמנים להגיב ולשאול. עברו כעת לטבלת המעקב שלכם, אנא סמנו את תרגיל 18. אני מציע לכולם לנסות עכשיו לפתור את תרגיל 19 לבד, לראות אם הבנתם את הפרק כמו שצריך, שיהיה לכם בהצלחה. גיא, גם את. לגבי האתר בני גורן נקודה TV, אנחנו נודה לכולכם אם תוכלו לעזור לנו ולפרסם את אתר בני גורן נקודה TV בכל דרך אפשרית לכל המכרים שלכם. תודה ולהתראות בהמשך.